חברים, הנה נתפס לי על הניקל. וכמו שהבטחתי לכם על הניקל, הם יהיו החתיכות הטיפה יותר גדולות. אתם רואים? זה כבר מוש שיכול לתקוף את הניקל, ולא את הזבוב. אז כשאתם שמים בעצם זבוב מעל הדמוי ואתם מכוונים למושטים, שתדעו שזה דרך מצוינת לחגוג על המושטים. אוקיי? דרך מצוינת. אז גם הניקל תופס, אתם רואים? וגם הזבוב הזה לא מפסיק לנעול לי פה מושטים. אם הייתי ממלא סל היום לאכילה, הייתי כבר עם איזה 20-30 חתיכות בתוך חצי שעה. כן, שתבינו את הכמויות. יש פה בחור שאני רואה שאוסף למאכל. הוא גם לוקט פה יפה מאוד, גם כן בז'רז'ור הוא עובד. זה בחור רוסי פה לידי. מעניין על מה הוא עובד, לדעתי. לפי התנועות חכה שלו הוא עובד על איזה דמוי, אולי כפית או אולי טופ ווטר, משהו כזה. יאללה חברים, תמשיכו לעקוב לתוכן על דייג בכנרת ובירדן, מישהו חובב דייג באופן כללי או מים מתוקים.